טוב, שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים לחלק השלישי של שלב אחרי שלב, איך לייצר תוכנית פעולה למיתוג מנצח בדיגיטל. אני עשיתי קצת שינויים בהתאם לשיחה איתכם בחלקים, אני מבין שזה נושא שצריך להתעכב עליו ויש עליו הרבה מאוד עבודה, ואני רוצה שהוא יצא טוב, במיוחד מהפידבקים מכם. ולכן אנחנו נסיים השבוע את נושא תוכנית הפעולה עצמה, נדבר על הכלים והרשתות, זה יהיה החלק הזה, ולאחר מכן שבוע הבא נדבר על בניית הקהילה, ספר המותג, איזשהו שאלות, סיכום, משהו שהוא מרכזי ומתנה, זה מה שאנחנו נעשה בשבוע הבא. אני מחלק את זה ככה כי אני רוצה באמת ש10 דקות בכל פעם שאנחנו עוברים על חלק יהיה בצורה שהיא איכותית, וגם מהפידבקים איתכם. אז זה ככה שינוי. אנחנו דיברנו בחלקים הקודמים על המטרות, ולמי שזה חסר אז שיחזור ככה לחלק הראשון שנמצא ממש בפוסטים למטה, ואם זה באינסטגרם אז זה נמצא או מצד ימיני או מצד שמאלי ב-IGTV. דיברנו על קווי הפעולה של האסטרטגיה, מה אנחנו נעשה, אז אמרנו נאפשר שייכות, נייצר מעגלי השפעה, ניצוח קשר, שיח וקשר ישיר, נאפשר שייכות, נייצר מעגלי השפעה, על כל זה כבר עברנו, אז אני אעשה את זה באופן מאוד מאוד זהיר, נייצר שיח וקשר אישי, ואנחנו דיברנו גם על תוכנית הפעולה, מה הפעולות שאנחנו צריכים לעשות עכשיו כדי לבנות את עצמנו בדיגיטל, או להתקן, או לקחת את העסק הקיים און-לייף ולהתאים אותו לדיגיטל. אז מיפוי שחקנים והזדמנויות, בניית תשתית, תקשורת ומינוף השותפויות לאורך כל הזמן, בחינת מטרות ואסטרטגיה, כאשר אחרי שהגענו לשלב התקשורת ובנינו את התשתית, להתחיל לייצר שימור והקשבה חברתית. אנחנו נדבר על זה גם בנושא של הקהילה. היעד שלנו כרגע בדיגיטל הוא נוכחות יומית ברשתות החברתיות. ובואו נדבר על כלים ורשתות. אז אחרי שעשינו את המיפוי ואנחנו בונים את התשתית, אנחנו צריכים להחליט באיזה רשתות חברתיות אנחנו עובדים לפעול, וזה משהו שהוא אסטרטגי. קודם כל הקהילה שלנו, ואנחנו נדבר הרבה על קהילה ועל קהילת מותג, ואיך מותג הוא קהילה, ואיך הוא הופך להיות קהילה, מורכבת מכל הרשתות החברתיות. היא לא מורכבת רק מהקבוצה בפייסבוק כמו שהרבה חושבים, ולכן חשוב להזין אחד את השני ולחשוב אסטרטגית איך כל כלי, כל רשת, כל נכס דיגיטלי עוזר לנו לצמוח ולהזין אחד את השני. יש בוובינר שעשיתי עבורכם, גם נמצא בפוסטים למטה, ובאינסטגרם הוא יהיה ככה בצורה טקסטואלית בגריד הראשי, שמדבר על איך אנחנו מתאימים את התוכן ויוצאים אפדטציית תוכן לכל רשת חברתית בהתאם לכללים שלה. אז תצפו בזה, ככה תוכלו לחסור זמן יקר. אבל כשאנחנו מדברים רגע, אנחנו צריכים להבין מה כל כלי ורשת ונכס שלנו אמור לעשות, מה תפקידו בכל המכלול הזה של לעלות בדיגיטל. אני מדגיש שזה רק דוגמה אחת, בעיקר לכלים שנמצאים ברשת בישראל שעובדים לדעתי, ועליהם אני עושה דוגמה. כל אחד יגזור את זה לתחום שלו ולעסק שלו, ובואו נתחיל לדבר רגע על הרשתות ומה התפקיד שלהם ואיך אפשר להיעזר בהם. אז דף עסקי בפייסבוק זה סוג של המראה, סוג של התצוגה שלנו בחנות און-לייף. זה המקום שבו רוב הישראלים נמצאים, המקום שמאפשר לנו לשים את הדברים הכי טובים שלנו, את התוכן בעל ערך הכי טוב, על כל מה שעשינו עם המיפוי אחרי הקהל. ובעצם זה מראה שיש לנו קיימות ברשת החברתית. הקבוצת פייסבוק שלנו יש בה הרבה מאוד כלים שיכולים לייצר את הקהילתיות, זאת אומרת לייצר את השיח האישי הזה יותר עם חברי הקהילה ולתת שם ערך.
גם אנחנו נדבר על זה, אבל האלגוריתמים של פייסבוק מעודדים את הקבוצות או את הקהילות שלהם, כי הם מבינים ששם נמצא הכסף הגדול, זה השלב הבא. הקבוצה בפייסבוק זה בעצם יהיה מקום מזמין ומאפשר לשאול את הקהל מה הוא צריך, לתת לו מקום לביטוי, לייצר איתו את הקשר האישי, לתת לו להעלות תוכן. מי אמר שרק אנחנו כמותג צריכים להעלות את התוכן? ממש לא. אנחנו רוצים בקבוצה שלנו שכל מי שמגיע ונמצא סליחה, קצת, לא יודע, חילופי מזג האוויר כנראה הצטננתי. רוצים בעצם להגיע למצב שבו אנחנו שמים את הקהל, מזמינים אותו, אם בקידום אורגני ואם בקידום ממומן, לקבוצה כדי לייצר את השיח הישיר ולתת בעצם את הערך הנוסף הזה של הרבה מאוד דברים שאנחנו לא יכולים לעשות אותם בדף העסקי, מאחורי הקלעים, לייב כזה יותר אישי, משהו שמדבר עלינו ועל אני מאמין שלנו ולא רק מדבר ככה על המיתוג ועל העסק על עצמו ועל היכולות שלו והשירותים שלו ומראה ללקוחות. אז איזשהו צד אחר אקסקלוסיבי מאוד שמאפשר לנו לבנות את המותג שלנו. קבוצת וואטסאפ, אז האלגוריתמים של פייסבוק מדברים על בערך בין 1 עד 8% חשיפה. קבוצת וואטסאפ בעצם יכולה לאפשר לנו תקשורת ישירה, כולם נמצאים שם ויכולה לאפשר תקשורת ישירה כי יש לה 100% חשיפה, אבל היא מוגבלת, יש שם עד 256 איש. ולכן אם אנחנו מדברים על האסטרטגיה של איך משלבים את הכלים ואיך הם עוזרים להזין אחד את השני, אז בהחלט אפשר שהכוח שאנחנו ניצור בקבוצת וואטסאפ ונשלח שם את הלינקים לפוסטים בפייסבוק, גם בקבוצה וגם בדף העסקי, והם לצורך העניין אלה שיגיבו בשעה שעתיים שונות, זה ימנף, ייתן בוסט למעורבות בפוסט, ואז פייסבוק מה שנקרא ישחרר יותר ויותר את החשיפה לעוד אנשים, כי הוא יבין שזה משהו שמעניין את האנשים ואת הקהל. ערוץ הפצה בטלגרם, אז טלגרם זה רשת שבה, זאת אפליקציה למסרים מיידיים כמו וואטסאפ, אבל היתרון שלה בעיניי, בעיקר קודם כל צריך להבין אם הקהל שלכם נמצא שם, היתרון שלה זה שהיא מאפשרת גם בוטים וגם אוטומציות ברמות מאוד גבוהות. סתם דוגמה, אחד מהכלים שם זה שאתם יכולים לשים כתבה שלכם באתר ושלא יצטרכו רגע לצאת מהטלגרם, אלא אפשר לראות את כל הכתבה עצמה בקליק אחרי שרואים את התצוגה המקדימה של הכתבה. זה נורא מעניין ומשהו שככה ייחודי לטלגרם. גם שם אחוז החשיפה הוא 100%, והיתרון זה גם שהקהל כמעט ולא מוגבל, אפשר להגיע לקבוצות של 30,000 איש, וזה כבר המון אנשים שיכולים להיות כוח אחרי זה ברשתות החברתיות ובמותג שלכם, ובהחלט אפשר לבנות את הקהילה שלכם בטלגרם אם הוא נמצא שם. צריך לחקור עוד פעם ולחזור על נושא של מיפוי הקהל ומה מתאים לו ומה פחות. וואו, אנחנו עוד בעוד דקה, אז אני אהיה יחסית זריז כדי שנעמוד בזמן. אינסטגרם, אז בעצם זה יותר רשת שמתנהגת עם תמונות, מתאים למסעדות, לאנשים שמפיקים אירועים, דברים שמצטלמים טוב, שנראים טוב. התוכן שם בעיקר, הקהל שנמצא שם הישראלי הוא קהל יותר צעיר בדרך כלל מהפייסבוק, אז אם זה הקהל שלכם, תלמדו, תראו אם הקהל שלכם נמצא שם, ובהחלט עוד רשת שלא הייתי מוותר עליה, במיוחד שיש את הקריאטור סטודיו של פייסבוק, שמאפשר לכם ככה לייצר התאמת תוכן בצורה מאוד מאוד מהירה, ולתזמן את הפוסטים ביחד עם הדף ועם האינסטגרם שלכם. אז זה משהו שככה צריך לחשוב עליו ולבחון אותו. מבחינת האתר, אז האתר קודם כל מדבר על קידום אורגני. כשאנחנו רוצים להיות מחופשים בגוגל, אז חשוב שיהיה לנו אתר, הרשתות החברתיות לא נותנים לנו מענה מספק לזה. הוא גם מאפשר את שימור הקיים, גם כתבות שהן ככה יותר רחבות, גם מקום שבה אפשר לשים אי-פריים עם רשתות חברתיות, פרויקטים מעודכנים, ויכולת ליצור איתנו קשר, מפה, טלפון וכולי. לא הייתי מוותר על האתר, למרות שאנשים נמצאים ברשתות חברתיות הרבה יותר.
כן חשוב לתחזק אותו גם במינימום הניתן, ולחשוב איך מייצרים שם קידום האתר עצמו אורגני בגוגל, כי בסוף הרבה מאוד אנשים פשוט נכנסים לגוגל ומחפשים איזשהו תחום עניין, איזשהו משהו שהם צריכים, איזושהי עזרה, ומה שקופץ זה קידום. צריך ללמוד כמובן את התחום, אנחנו לא נדבר עכשיו על איך מקדמים תכנים, תוכן אורגני, אבל בהחלט יש לו משקל רחב. וואו, אנחנו באיחור. וואטסאפ עסקי, אז נשאלתי אתמול בעצם בהרצאה בוובינר שהעברתי מה ההבדל בין וואטסאפ עסקי לוואטסאפ רגיל. קודם כל זה כלי שעוזר לעסקים, יש לו תוויות שמאפשרות לכם ככה לסמן את האנשים ואת השיחות איתם בצורה שתעזור לכם לבדל סוג של לא CRM, אבל משהו שככה נותן את המענה הזה, הודעות אוטומטיות, גם איזשהו וולקאם ראשוני למי שפונה אליכם, גם בשעות שאתם לא פעילים, אז בהחלט משהו שהייתי ממליץ לעבור אליו. הוא גם מתחבר לאט לאט עם הקידום ממומן בפייסבוק ובאינסטגרם, כל הנכסים של פייסבוק. אז זה עדיין לא שם, זה רק בגרסאות ניסיון, אבל משהו שבהחלט שווה לעבור אליו אם אתם עסק ורוצים לעלות בדיגיטל. ואחרון שאנחנו נדבר עליו בחלק הזה, זה רשימת תפוצה. אז זה לא, הכסף נמצא ברשימות זה עדיין נכון, זה שיש את הרשתות החברתיות ואת הקשר זה משהו שהוא חשוב. הקידום הממומן או האורגני בפייסבוק בהחלט יכול להביא ולהגיע לעוד קהל אם עושים את זה בצורה נכונה, ותחזרו ככה לחלקים הקודמים על מה שדיברנו של איך עושים את המיפוי של הקהל ואיך מגיעים לקהל בצורה נכונה. אנחנו לא סתם עולים לרשת הלאה בבאללה. הרשימת תפוצה בהחלט יכולה להיות חלק מהקהילה של המותג שלנו, אם עושים את זה נכון. אפשר להביא שם תכנים ועדכונים, מבצעים, הנחות, ולייצר שם את הקשר. גם אנשים שלא נמצאים ברשתות החברתיות, וגם תחשבו שהיום בעידן המובייל אנשים מחוברים למייל שלהם ומקבלים את זה ממש כמו הודעת וואטסאפ או SMS, וכל עוד אתם נותנים להם תוכן בעל ערך שחשוב להם, אז זה בהחלט משהו שלא הייתי מבטל אותו, והייתי חושב איך אני משלב אותו. הרעיון הכללי אני חושב הכי חשוב זה איך אנחנו מבצעים אוטומציה של כל הכלים שאפשר, אם זה באתר שמים אינפרה לרשתות חברתיות ולצ'אט בוט, אם זה באינסטגרם ובפייסבוק, אז בקריאייטור סטודיו כלים שהפייסבוק מאפשר. כדאי ללמוד את האוטומציה השיווקית, איך בסופו של דבר האימייל שלקחנו מהדף נחיתה או מהקידום בפייסבוק מגיע בסופו של דבר למערכת שלנו שאיתה אנחנו מדברים לאנשים, ועוזר לכם גם להגיע לעוד קהל, גם להגיע לעוד מחירות, ובעיקר לתת ערך. בהחלט ברגע שחושבים על כל התמונה הזאת של הכלים והרשתות, ובזה אני אסיים, אז אפשר לבנות קהילה מיתוגית, וזה ההבדל. אנחנו נדבר על בחלקים היותר מתקדמים על מה זה קהילה, איך מייצרים מעורבות, איזה תוכן מייצר יותר קהילה. זה שונה לגמרי רק מקבוצת הפייסבוק, אז שווה לחכות. וזהו, אני הייתי אליאב. אם יש משהו שאתם רוצים לשאול, משהו שהוא לא ברור, דיברתי מהר מדי, כל דבר כזה או אחר, אז אתם מוזמנים עכשיו לזמן לייב בשאלות בדף. וזהו, אני מקווה שעזרתי לכם ככה עוד קצת, ושכולנו נגדל בדיגיטל. אתם מוזמנים להעביר את התוכן החשוב והיקר הזה לעוד עצמאים, לעוד עסקים שחשוב שהם יקבלו אותו, ונתראה בחלק הבא שיתחיל ביום ראשון. זהו, נתראה, ביי ביי.